ראית ההורים שלי או לא? אדי צעדיה? ספרו לי, איך אתם מרגישים? וואו, אתה יודע מה זה גג העולם? אנחנו שם. כלומר? הכי טוב שבעולם. אני רוצה להוזיז לך את זה כי זה לא מסתיר לך? בסדר. אוקיי. אז אתם מרגישים טוב? מצוין, בטח. כן, בטח, איזה שאלה הזאת. זה סוג של סגירת מעגל. זה סגירת מעגל. אוקיי. במיוחד שההורים שלי היו פה, שהם גם ההורים שלו, אז זה היה בכלל סגירת מעגל. מה? רגע, היא רוצה להגיד לי משהו, מה? פתיחת מעגל. סגירה ופותחים. כי אני מקבל הוראות, אין לי מה לעשות. זה מעגל מאוד גדול. זה בעצם החיים שלכם פה על הבמה הערב. כן, אפשר להגיד. חלק מהם. חלק מהם והוא בפנים. מה אתה חושב? אני מתרגש מאוד. חכה כבר לעלות לבמה. אל תכבידו בשאלות, הבחור באמת מתרגש. התכוננו המון לערב הזה. וזהו, סוף סוף הגענו לזה. מה שנותר זה באמת לעלות ולתת בראש. ואני מאמין שהכל יהיה בסדר. להודות לקהל ולהודות לכל אלה שחטפו את כל הכרטיסים מאתמול כבר שלא היה כרטיס. אתם צריכים גם להודות אחד לשני, לא? איך? להודות אחד לשני. סליחה? להודות אחד לשני. אנחנו שמנים נשמה, אני אבא שלו. אבל כן, זה יכול לקרוא בעצם. שאתם תודו אחד לשני. בשביל הכתבה, כן. יש, צפוי להיות על הבמה איזשהו חיבוק, נשיקה, משהו ככה קיצ'י. שאלה, מה זה עכשיו אני אתן לו? הכל אותנטי, אין שום אותנטי. זה לא נורמלי. זה לא נורמלי. מה לא נורמלי? איזה שאלות איזה, זה על... רבותיי, זה הבן שלי, אני לא רוצה להגיד לך פה מעצב מאיפה הוא יצא. איזה שאלה זאת? תגיד, כמה שנים חלמת שתגיע לרגע הזה? ההופעה האחרונה שהייתה לי עם אבא שלי הייתה לפני 10 שנים בערך. והמון זמן לא הופענו על במה ביחד. ואפשר להגיד שחיכיתי המון זמן וסוף סוף זה קורה. ותהיה לנו המשכיות נהדרת עם המופע הזה. היה שווה, היה שווה, היה שווה כל הקושי שלי. ומה, יש כבר תוכניות להמשיך עם המופע הזה, לרוץ איתו, להקליט איזה דואט? בוודאי, בוודאי. המופע ירוץ, דואט. לי אין בעיה, כי אני בעל בית של עצמי, ויש לו את החברה שמייצגת אותו, שגם אני לא מאמין שתהיה בעיה. אני לא רוצה להגיד לו שכבר מישהו כותב לנו, אבל אני אשאיר את זה בינתיים כזה סבור. אני לא רוצה לתת לו את הכל במכה אחת, אתה יודע. כל הפלט. ולתת לו גם איזה, ככה איזה... לפרוץ כנפיים בשלב מסוים. כל הזמן, מה זה זה? אני אחרי שאני אלך, הוא יישאר פה, חביבי. הוא ימשיך את הדרך. אתה לא הולך כל כך מהר, אני... לא, אני מקווה שלא הולך כל כך מהר, כי לא יעזור להם כלום. לא יעזור להם כלום. עוף החול חי וקיים ובועט. תשמע, זה פשוט הסיפור שלך, הסיפור של שניכם ביחד, זה... צריך לעשות על זה סרט, אני חושב. אני עושה על זה סרט. סרט עלילתי גם, להוליווד. ללא מילים, סרט עלילתי, כן. תשמע, החיים שלי עברו תהפוכות שאנשים מפחדים להתקרב אליי רק בגלל שאני היום חי ונראה איך שאני נראה, ואחרי כל מה שעברתי, זה לא מובן מאליו. לא לקחת את זה כאילו בקלות, זה לא מובן מאליו בכלל. הייתי בכל המקומות, בכל הדרגות הייתי. וכשאתה עולה הערב לבמה עם הבן שלך, פוגש קהל. וואו, תשמע, שאלו אותי מקודם מה זה הקהל בשבילך. אמרתי שהקהל משלים לי את הנשמה. ברגע שאין לי קהל, אברבנאל לא רחוק מהבית שלי, אני כבר רשום שם, רק צריך לתאריך הגעה. אוקיי, טוב, אז שיהיה לכם בהצלחה. תודה, מקווים שתהיינו. תמשיכו לרגש. תודה.